ההתמחות במימון עוסקת בניהול פיננסי ושוק ההון ומעניקה לסטודנטים הכשרה מלאה לתפקידי ניהול ומטה בחברות פיננסים, בנקים, חברות ביטוח וחברות העוסקות בשוק ההון. להתמחות במימון ערך רב לחיים בכלל ולחיים המקצועיים בפרט. במסגרת הלימודים מקבלים הסטודנטים את הכלים הנחוצים להם לצורך הבנת הנעשה בתחום, שיכולים להיות מקפצה לתפקידים בעולם הניהולי ולקריירה מעניינת ומאתגרת. זה נוגע לכולנו ולכל תחום בחיים שלנו. פיקדון בבנק, הלוואה שלוקחים, חיסכון פנסיוני, שירותים דיגיטליים. גם אם נדמה לנו שאנחנו לא בשוק ההון, אנחנו שם. דרך קרן הפנסיה, קופת הגמל, הלוואה בבנק, השקעה בבורסה וכדומה. הקורסים בהתמחות הם לא קורסים של מתמטיקה גבוהה, אלא קורסים ששמים דגש על יישום בשטח. הם כוללים בטרימסטר הראשון את יסודות הניהול הפיננסי, איך מתנהל הפרט, איך מתנהלות חברות, אחר כך קורס מתקדם בניהול פיננסי. קורסים נוספים בטרימסטר השני כוללים תיאור של שוק ההון בישראל, ממשל תאגידי של חברות, איך מנהלים אופציות וחוזים עתידיים. בטרימסטר הבא אנחנו לומדים על ניהול תיקי השקעות, איך מנהלים תיקי אג"ח, איך מתנהלים מול הסדרי חוב של חברות במצוקה. ובטרימסטר הרביעי אנחנו מיישמים את כל אלה דרך ניהול תיקי השקעות בחדר עסקאות שמאפשר לסטודנטים להשקיע כסף אמיתי בשוק ההון בישראל במיליוני שקלים. מלבד זאת, יש קורס נוסף שעוסק בעולם הפינטק, בעולם ההשקעות, השילוב של מימון וטכנולוגיה. הקורסים שמים דגש על התפתחויות האחרונות. בנקים דיגיטליים, מסחר דיגיטלי בניירות ערך, ניהול השקעות מקוון ועל ידי רובוטים, מסחר חברתי ועוד. כל אלה הפכו להיות חשובים ביותר בתקופה שאנחנו נמצאים בה, שכולנו מבינים שמשבר דוגמת הקורונה יהיה בעיקר כלכלי, לא רק לחברות ולעסקים, אלא ואולי בעיקר לכל אחד מאיתנו.